בעזרת השם, we are ברכות י' עמוד ב', 10b. נעשה לו עליית קיר קטנה. מה זה נעשה לו עליית קיר? היה אלישע הנביא. אלישע הנביא was the student of אליהו הנביא. אליהו הנביא, before he left the world, אמר לאלישע, מה אני יכול לתת לך? תבקש מה שאתה רוצה. ask me, דבר אחד, מה שאתה רוצה. אמר לו, תשמע, דבר אחד אני מבקש ממך. אמר לו, מה? אני רוצה את הכוח שלך כפול 2. Whatever you had in your life, I want double. אני רוצה להיות אליהו הנביא double. אמר לו, בסדר. קיבלת. אז הם הולכים, they're walking, and all of a sudden, אליהו, a chariot comes from the heavens, ככה, יורד איזה מרכבה, אליהו קופץ, הוא זורק את הגלימה, he throws his cape, והוא אומר לו, תיקח את הגלימה הזאת, יהיה לך כוח פעמיים. אז הוא עולה בשמיים עם אש, סוסים, with horses, with a wagon of fire. He took the cap, הוא אמר, באמת, זה באמת? מה עשה? He found the river, שם את הגלימה, מתיישב עליה, עובר את הריבר. פתאום קיבל כוחות. הוא נהיה כפול, he became double from אליהו הנביא. בכוח של הקדושה, כפול. אז הוא יום אחד, אלישע one day, הלך לאיזה עיר, קוראים לה שונם. לעיר הזו קוראים שונם. He goes to the city שונם, a lady sees him, אישה אחת רואה אותו, אמר לו, you're invited by us. אני מזמינה אותך הבית לאכול. אתה לא מפה, אתה אורח פה, you're a guest over here. I want you to come to our house, אני אעשה סאפר ואזמין אותך וזה. בשונם. עכשיו, כן, שונם. היא אומרת, אישה שונמית. היא אומרת לבעלה, תשמע, listen to me, this is a holy man. זה איש קדוש. איך את יודעת? מה אתה? איך את יודעת פתאום? עכשיו היא לא ראתה שום נס. הוא לא עשה שום נס עדיין, הוא לא עשה שום דבר. אבל אומרת הגמרא, תגיד, איך היא הכירה בו, תכף תבינו, איך היא ראתה עליו שהוא איש קדוש. איך היא זיהתה אותו. שבנתה לו קיר בבית? כן. אז קודם כל היא מביאה אותו הביתה. כן, אנשים ודאי, יש להם עין, תביעת עין. כן, נשים. כן. אז איך היא ידעה? אומרת קודם כל, היא אומרת לבעלה, תשמע, listen, הם גרים, they're living, ככה בית כזה קטן, גרים בית כזה קטן, כן? סטודיו. על הסטודיו. מה היא אומרת לבעלה? אנחנו לוקחים מהבית, חצי בית, מחלקים אותו לשתיים, הוא יגור פה, אנחנו נגור פה. נעשה לו עליית קיר קטנה. את בקושי גרה בסטודיו, you're hardly living in a studio and you want to divide your house. לא, זה איש קדוש. אני מוכן לתת לו הכל, אפילו את הבית שלה. אז אומר פה, נעשה לו עליית קיר קטנה, רב ושמואל discussing about this Guemara, חד אמר עלייה פרועה הייתה וקירועה, וחד אמר אכסדרה הגדולה הייתה וחילקוה לשניים. עלייה can be two ways. You can have עלייה two ways. What's עלייה? עלייה means חד אמר one set, second floor, the other second floor. פרועה. מה זה פרועה? It wasn't closed up. So what did they do? They closed it up for him with the wall and they told them, you get the second floor. You get to live on the second floor. The other rabbi said, הרב השני אמר, לא. הם חילקו את הבית לשתיים. They divided the house into two. They put a wall, ככה, חילקו את הבית, they put the wall. עכשיו, שיהיה ככה או יהיה ככה, חילקו את הבית. They gave him a... They gave their house, they gave half of their house to Elisha HaNavi. Says the Guemara, Bishlama, I can understand. Leman de Amar Aksadra, the one who said it's like a second floor, Ainu dichtiv kir, that's why she did a kir. Ela Leman de Amar Aliyah, my kir, shekirua. He says, ma ze akir hazeh, כן? akir hazeh, they wrapped it up. מה זה למד? מה זה למד מם דלת? למאן דאמר, למי שאומר, כן? למאן דאמר. כן? עכשיו אומרת הגמרא, בישלמה למאן דאמר עלייה, היינו דכתיב עליית קיר קטנה. למאן דאמר אכסדרה, מהי עלייה?
מעולה שבבתים. נתנו לו את החלק, they gave him the best part of the house. יענו לא רק שחילקו את הבית לשניים, not only they divided the house in two, they gave him the better part. והם לא יודעים מי הוא. עכשיו לא מכירים אותו. They don't know him. The woman just said, you know, this man is a holy man. Let him come to our house. It's like your wife coming to you. She says, no, I met a rabbi in Casey. You know, I want to bring him in the house. Now I give him half of the house. Oh, cool. את לא מכירה אותו? איך את מה? מה את מביאה מישהו הביתה? אסור. אסור גם. He would come every year. But let's see why he would come every year. זה לא מומלץ. עכשיו, מה? בטח, בכלל לא. ונשים לו שם, now she's telling her husband, תשמע, עכשיו בנינו קיר. We build a room for him. But נשים לו שם, what are we going to put there? מיטה. We're going to put a bed. ושולחן. שולחן, מה עוד תקרא? וכיסא. וכיסא. ומה עוד? מנורה. מנורה, זה נר. Right? So basically, מה הם שמה לו שמה? מיטה, שולחן, כיסא. This is minimum. Minimum. מה הוא צריך? מיטה לישון. He needs a bed to sleep. He needs a table to eat. He needs a chair to sit on. And he needs מנורה, לקרוא. So you should be able to read, נכון? אמרה לו, נשים לו את זה שמה, שיהיה החדר שלו, זה החדר שלו, שיהיה מתי... shower זה, לא, shower, אין shower. בחוץ. 2000 years ago, there's no shower in the house. People go to the mikveh outside the house. אומרת הגמרא, look at that, מה אומר הרב בן איש חי, תסתכל בזה, תסתכלו, תראו מה, אם אתה לוקח את האות הראשונה מכל דבר, מיטה, שולחן, כיסא, מנורה. מה זה נותן המילה הזאת? שכינה. משכן. משכן. מה זה משכן? זה הבית המקדש. היא אמרה, הבן אדם הזה קדוש, הוא צריך לגור, he has to live in the משכן, in the tabernacle. He has to live in the בית המקדש. So מתי שהיא עשתה את זה, לא סתם היא שמה לו את זה. Not, שיהיה את הכוונה, שיהיה את intention, to give him a place קדוש, he's קדוש, והוא צריך מקום קדוש כמו המשכן. אוקיי? ממשיכה הגמרא. אמר רביי, says אביי, ויתמר רב יצחק, הרוצה ליהנות, יהנה כאלישע, ושאינו רוצה ליהנות, אל יהנה כשמואל, הרמתי, שנאמר, ותשובתו הרמתה כשם ביתו. עכשיו, אלישע מה אומר? אוקיי, בסדר, it's good, I accept, אני אבוא, אני אישן, אני אישן. הרוצה ליהנות, if you want to enjoy from somebody, means to profit out of somebody that gives you a favor, you can be like Elisha. Elisha is a type of a Navi that הוא נתן, כאילו, אוקיי, אני מקבל את זה, כן? שזה מעולה. שזה טוב, אבל היה עוד נביא, שמואל הנביא. שמואל הנביא לא היה לוקח crumb, he wouldn't take a crumb from a person. איפה שהיה הולך שם ביתו, מה היה לו אוהל, he would use a tent, a kit bag, בקיט בג היה לו אוהל, סיר, היה לו, he had a pot, he had his own food, איפה שהוא הלך, wherever he went, אנשים, שמואל הנביא, אתה יודע מה זה שמואל הנביא? משה ואהרון בכהניו ושמואל בקוראי שמו. שמואל זה כמו משה ואהרון, אומרת הגמרא. He's compared to Moshe and Aaron together. If you put Moshe and Aaron and you put Shmuel and Navi, they are equal. When he used to come to places, people would, please come to my house, please, I want to eat, come at supper, come at breakfast. Klum, nothing. I don't take from nothing from nobody. That's it. Where he slept? In the tent. In the tent. No, he used to go. He used to go all over Israel. היה הולך לכל ישראל. למה? אם מישהו יש לו, he used to be a דיין. He used to be a judge. So if anybody has a judgment, לא היה מחכה. He didn't even wait people to come to him. He would go to Israel. So he'd go צפון, נגב, הכל היה הולך. ואנשים בכבוד, please come to... לא הולך שום מקום. אני אוכל את האוכל שלי, אני יושן בבית שלי, אני לא צריך כלום. I don't need nothing from him. אומרת הגמרא, תראה איזה הבדל. אלישע אמר לה, כן. נתנה לו מיטה, שולחן, כיסא, נר, אוכל. He enjoyed, right? שמואל הנביא. Now, how should we do? What's for us? We have to learn from them. אומרת הגמרא, listen, you have two examples. Choose what you want.
תבחר מה אתה רוצה. Elisha paid for that. Elisha paid for that later. What do you mean pay? He had to return the favor. No, this is not paying. This is akarat hatov. Okay. This is akarat tov. But this is the minimum. Listen. But she What does it cost him? A She beracha? asked for it. Huh? She asked for it. No. Oh, she asked? No, she didn't ask for it. You're going to see soon. He's going to ask to give her a beracha. At the end, הוא יברך אותה. אבל לא, לא ביקש, לא ביקשה, שום דבר. Next, סד לגמרא, ואמר רבי יוחנן, שכל מקום שהלך, any place שמואל הנביא would go to, ביתו עמו, his house is with him. ותאמר אל אישה, now look at this, היא אמרה אל אישה, היא אמרה, שונמית, she told her husband, איננה ידעתי כי איש אלוהים קדוש הוא. לא יודע. זה, this is the man of God. This is a holy man. אמר רבי יוסי בר חינא, מכאן, מפה אתה לומד, from here you learn, שהאישה מכרת באורחים יותר מן האיש. אתה מביא אורחים הביתה, exactly, you bring guests home, your wife is going to tell you, listen, this guy, I don't want you to שלא יבוא יותר הביתה. Don't bring him home anymore. אל תביא את הבן אדם הזה. מה עשה לך? הוא לא אמר לך שהוא... אני אומרת לך, אל תביא אותו יותר הביתה. אם היא אומרת לך את זה, תשמע. למה? האישה, יש לה עין חדה על האורחים. היא יכולה להגיד לך מי טוב, מי לא טוב. כן? אז היא אמרה, אומרת, מכאן אתה רואה, from here you see, איך היא יודעת? Normally, her husband should know. ראה אותו בית הכנסת, היא שומעת בסינגוג. No, she's telling her husband, I'm telling you, this is איש אלוקים קדוש. זה בן אדם קדוש, תביא אותו הביתה. מכאן שהאישה, the woman, מכרת באורחים. She knows by guest, she will tell you, this guy is good, this guy is not good. כן? אחר כך אומרת הגמרא, מנה ידע, אוקיי, אבל מה היא ראתה? What did she see? לא כאילו היא מסתכלת עליו, היא רנטגן, מה, איך היא יודעת? מה, היא מסתכלת עליו, זה מוצא חן בעיניי, לא מוצא חן בעיניי, לא. היא ראתה משהו, לפי זה היא הבינה, אתה יודע, האישה בראש, טק, זה מחשב, it works like a computer, no? That's the sixth sense. מנה ידע, how did she know? רב ושמואל, חד אמר שלא ראתה זבוב עובר על שולחנו. הוא היה יושב לאכול, he would sit to eat, אין זבובים. בזמן הגמרא, 2000 years ago, מלא זבובים, full of... The Guemara says, הם היו מפחדים, they were scared from flies. You know why? The flies used to bring the viruses, they used to bring it from one man to the other. כשהיה וירוס, היה פחד לראות זבוב. You would be scared from זבוב, כי הזבובים היו מעבירים את כל החיידקים מבן אדם לבן אדם. עכשיו הם יושבים לאכול, היה מלא זבובים. There was plenty of flies. She tells her husband, תסתכל, אין זבוב אחד בשולחן. There's no... איפה היה זה? Where was this miracle שלא היה זבוב אחד? במשכן. היה מלא דם, היה זה ואין זבוב. There was full of meat, there was full of blood and everything. Never there was a fly. Right? לא היה אף פעם זבוב בבית המטבחיים. אז היא אומרת לו, איך יכול להיות שהוא יושב לאכול, he's sitting now to eat, and there's no fly? זה איש אלוקים קדוש, ככה היא הבינה. זה אחד, זה one opinion. דבר שני, second opinion, ואחד אמר, סדין של פשטן הציע על מיטתו, ולא ראתה קרי עליו, קדוש הוא. אתה יודע מה היא עשתה? היא שמה לו סדין, she put a bedspread on his, made out of linen. Linen is a very hot material. So when a man is very hot, sometimes his body would give out zera. Would give out, unfortunately, zera lebatala. כן? מהחום, from the heat. לא שהוא חשב על אישה, not because he think about a woman. No. Sometimes when a man is very, very hot, יכול לצאת לו זרע לבטלה, מהחום. לכן כתוב בגמרא, a man is not allowed to sleep on his back. אסור לישון על הגב. למה? הגב מתחמם, מאיפה בא הזרע? הזרע comes from the brain, goes down the spine, it goes out. אז אם אתה ישן על הגב, if you sleep on the back, הגב מתחמם. מהמוח זה בא? כן, מהמוח. הגב מתחמם, the body, right, heats from the back, the spine heats, וככה אתה רואה זרע בטלה. אומרת הגמרא, אביי היה מקלל מי שישן על הגב שלו. You're not supposed to sleep on your back. Always on the side.
ואפילו הבן איש חי says, איך אתה מתחיל לישון בלילה? Till midnight, עד חצות, תתחיל לישון on your left side. אחר כך on the right side. אם אתה לא יכול, אבל תתחיל לישון על השמאל, צד שמאל. למה? היום הרפואה, today doctors tell you, it's better to sleep on your left side. You know why? Because of the digestion, right? So the food does not go this way. The food, you're sleeping on top. So the food can digest better. זה רפואה. This is medicine. הרפואה אומרת, בן אדם שמתחיל לישון, שיתחל על צד שמאל. זה אנחנו כבר מכירים את זה לפני 3,000 שנה בגמרא. הרב בן איש חי מביא את זה. לא צריך, אבל היום כאילו הם confirming. אוקיי, יאללה, בסדר. אמרתם את זה, אבל אנחנו כבר יודעים את זה מזמן. We know it long time ago. אז אומר הרב בן איש חי, always on the side, תישן ככה. עכשיו, אם באמצע הלילה, if in the middle of the night you turn on your back, אוקיי, זה כבר אתה, you know, when you're sleeping you cannot control it. But when you start to sleep, start with your left side. Start with your left side. If you can't, you know, you're trying to fall asleep, you can't. Okay, turn on the right side, okay? But never on your back. And never on your face. Never on your face. Not on the back, not on the face. No, לא טוב. אז, מה קורה? If you sleep on your face, your front of the body gets hit up. And then you can see זרע לבטלה. Always on the side. On the sides, yes. Back and... לא לישון על הפנים. כן, לא לישון... לא על הגב ולא על הפנים. צדדים. כן? Next. יאללה, says the Guemara. אמר רבי... אז מה קרה פה? She put for him a sheet on the bed, a spreadsheet. She put for him linen. It was very hot, ולא ראה זרע. אז זה קדוש. It's a holy man. למה? כי הכהן גדול לא היה רואה זרע. איך בעלה הסכימה לעשות את כל זה? איך בעלה הסכימה לעשות את כל זה? הוא איתה ביחד וזה, תגיד לי, שאשתך אומרת לך תעשה ככה, אתה שואל שאלות? אתה שותק ועושה. כן, אבל אתה יודע, היא ניסתה אותו בקרי במיטה, ניסתה איתו זבובים. תשמע, היא נותנת לו לאכול, she gives him to eat, מה אתה רוצה? כן? כן. ואתה לא אומרת לבעלה, אני אעשה לו, לא, היא שמה, זה האישה הטסטינג, אתה מבין? שהיא מסתכלת מה אתה עושה, אתה מביא לך צלחת, מה אתה, ככה. היא הייתה יהודייה שונמית? מה זה? שונמית, כן. בימי שלנו, מה זה שונמית? העיר שלה קראו לו שונם, the city is called שונם. So she was called שונמית. איך היא יודעת שהוא קודש? כן, איך היא יודעת קדוש? מה זה קדוש? אבל היא לא יודעת קודש. כן. Next, אמר, says the Guemara. אמר רבי יוסי ברבי חנינה, הוא קדוש ומשרתו אינו קדוש. הוא בן אדם קדוש, but his servant, גחזי, לא קדוש. He is not קדוש. כן? למה? says the Guemara, שנאמר, ויגש גחזי לעוטפה. אמר רבי יוסי ברבי חנינה, שאחזה בעוד יופייה. מה קרה? עכשיו, אלישע הנביא, he's in their house, he's staying in their house. אבל after a while, הוא אומר he's telling his servant, he had a servant, גחזי. הוא אומר לו, תשמע, she's cooking for us, she's giving us to sleep, she's giving us, what can I give her? What can I give her? ברכה. תן לי ברכה. הוא אומר, מה היא צריכה? What does she need? הוא אמר, לא צריכה כלום, אבל אין לה ילדים. She doesn't have kids. So if you want to give something to this lady, תיתן לה ברכה שיהיה לה ילדים. טוב, הלך, קרא לה, בואי, קם. אז הוא אמר לה, תן לך ברכה, הוא אומר, לא, בעזרת השם, next year, you're going to have a baby. ככה היה. The year after, she had a baby. That's what I meant, because after she demanded him to bring him back to life. Oh, no. Now the story is, after she had a baby. Because of the favor that he did. Yeah, after she had the baby, 7 years later, שבע שנים אחר כך, he goes with the father to work in the field. He says, Roshi, headache, boom. He goes, he told him, go to your mother, go home to your mother. He goes to mother. Demanded Elisha to bring him back to life. Exactly. For sure, yes. Right. But wait, you have to leave or what? No. Okay, so wait.
בקיצור, 7 שנים אחר כך הוא נפטר הילד הזה. So היא אומרת לבעלה, I'm going to see Elisha. He was not in the house, he was in... אומרת, למה את הולכת אליו? Why are you going to him? לא חודש ולא שבת. אמרה לו, שלום, שלום, ביי, ביי. She didn't even tell, לא אומרת לבעלה. הילד מת, והיא לא אומרת אפילו לבעלה. הולכת לנביא, לא אומרת לבעלה. She goes to see the prophet, לא אומרת לבעלה. היא באה לנביא, she comes to Elisha, עכשיו היא כולה, you know, her son died, said that's only kid. היא רוצה להיכנס לנביא, אבל, אתה לא יכול לבוא בבסלי, שלום, תעמוד בתור, כן? בכלל הם יכניסו אותך, כן? maybe. So היא באה, רוצה להיכנס. מה עושה אלישע? הוא תופס אותה פה, אומר, לא נכנסת, you're not going. מה אתה נוגע לה? מה אתה נוגע בה? What are you touching the woman? הוא קדוש. אלישע זה בן אדם קדוש. ומשרתו לא קדוש. What are you touching the woman? You don't want her to go to... אתה לא רוצה שתיכנס? תעמוד ככה, תעשה ככה. You're not going in. But הוא תופס אותה בחזה, in the breast. הלו. What right you have to do that? אבל אלישע ראה את זה. אלישע saw that. He says, leave her. Let her come. מה הבעיה? מה הבעיה? What's the problem? So she told him, why? What, are you making fun of me? He says, why? He says, you told me I'm going to have a baby, and 7 years later, baby met? מה זה? Why, were you making fun? He says, חס ושלום, מה פתאום? What does he do? He takes his stick, לוקח את המקל שלו, he takes his stick, אומר לגחזי, בוא לפה. קח את המקל, take the stick, שים אותו על הילד, put it on the baby, כן? He's going to get up. תחיית המתים. גחזי עכשיו, הוא says, מה, באמת? The kid is dead. I'm going to put the stick. עכשיו, he is his master. זה המאסטר שלו. והוא לא מאמין. He doesn't believe. הוא אומר, אוקיי, אני הולך. I'm going. לוקח את המקל, הולך בדרך. On the street, he sees a dead dog. הוא רואה כלב מת. הוא אומר, בוא ננסה אם יקום הכלב. Let's try. He puts the stick on the dog. בום! קם הכלב, מתחיל לרוץ. הוא אומר, וואלה, עובד, it's good, working. אוקיי, יאללה, אז בוא. אז הוא הולך לבית של שונמית, he goes to the house, הילד שמה, he puts the stick, nothing happened. Why? There's one time. אז הוא חוזר, so he goes back to Elisha, הוא אומר לו, it doesn't work. הוא אומר, it doesn't work? תגיד לי, מה עשית? What did you do? The אמת. So he had no choice. סיפר לו על הכלב שהוא עשה, on the dog. He says, you, I cannot trust you. So I have to go myself. So אלישע הלך בעצמו. אמר, אני לא בוטח בו יותר. הלך בעצמו, מה עשה? נשכב על הילד, he put himself, עיניים על עיניים, אוזניים. The kid התעטש 7 פעמים, ויזורר 7 פעמים, אפצ'י, 7 times, והתעורר. עכשיו, בגלל שהוא עשה לו ככה, בגלל שהוא he slept on him like this baby, הוא יגדל להיות one of the biggest prophets. His name is going to be called חבקוק HaNavi. חבקוק. למה חבקוק? הוא חיבק אותו. אלישע חיבק אותו, אלישע embraced him, שהוא חיבק אותו, אז יצא לו עכשיו השם חבקוק, כן? תפילה לחבקוק הנביא על שגיונות, אדוני שמעתי שמעך יראתי, וואו, איזה נבואה. What a prophecy חבקוק הנביא. זה התינוק הזה נהיה חבקוק הנביא. בגלל שאלישע עשה לו תחיית המתים. תראה מה זה אלישע. היא עושה לו משכן, אין זבוב, תחיית המתים. נכון? הוא נתן לו פעמיים את הכוח. אליהו הנביא אמר לו, אתה תקבל פעמיים את הכוח שלי. הכוח שהיה לי, מי לא רוצה לראות? Who doesn't want to see אליהו הנביא? אשרי מי שראה פניו בחלום. If you just see אליהו הנביא in your dream, you are the luckiest man on earth. Just in the dream. Didn't come to you. You know, in Morocco, there was a lot of rabbis who used to study at night with Eliyahu HaNavi. There's many people that say over from their grandparents that the grandmother used every time the grandfather would tell her, please make me 2 coffees. Every night, 2 coffees. Not 2 coffees. We drink 1 coffee, the other one becomes cold. למה 2 coffees? עד שבסוף, till the end, they found out שהיה שם עוד מישהו.
אז היה הרבה רבנים, there was a lot of rabbis, used to learn with Eliyahu HaNavi. Not that Eliyahu HaNavi drinks, but when you make a coffee, you cannot make a coffee for yourself and not offer Eliyahu HaNavi. Now, if he's drinking or not, אם הוא ישתה או לא, זה משהו אחר. אבל out of respect, you have to make. So היו רבנים, היו צדקים, אומר, תעשי לי שתי, for years. ורק אחרי הרבה שנים, many years after, they found out that the grandfather was learning with Eliyahu HaNavi. אתה יודע כמה אנשים כאלה במרוקו היו? אז תראה, they tell you, אשרי מי שראה פניו בחלום. אשרי מי שנתן לו שלום והחזיר לו שלום. אם אתה רואה, if you see Eliyahu HaNavi in a dream, what does it mean to see Eliyahu HaNavi? You see an image, and in your subconscious, בתת מודע שלך, אתה מבין שזה אליהו הנביא. אתה לא רואה, you don't see the face. But in your subconscious, you understand, you're standing in front of Eliyahu HaNavi. If in the dream, you say, Shalom Alecha Rabbi, Ashrei mi shenatan lo shalom, ve'echezir lo shalom. If you in the dream had an exchange of rak Shalom Alechem, Alechem Shalom, you ben ha'olam haba, you go straight to olam haba. אתה יודע מה זה לראות אליהו? אז תאר לך, imagine to yourself, לראות את אליהו הנביא רק בחלום, just in a dream, he gives the powers of his life, when he was vivid, he gives it to Elisha הנביא כפול 2, double. תחיית המתים, מה הוא לא עשה אליהו הנביא? כן? What does it mean to study with אליהו הנביא? Is it also subconscious? No, you know, study with it, no. People who study now was actually, you feel the presence. You feel the presence. You feel the presence. My grandmother used to say. Yeah, you feel the presence. And you know what it means? You know why with Eliyahu HaNavi? Because Eliyahu HaNavi has the ma'ala, has the quality, because he studies in Yeshiva Shel Ma'ala, he studies with tzaddikim up there. When he comes down, when he comes down, he's able to tell you what the tzaddikim are learning up there. And you start to learn with him, he's teaching you what they're teaching up there. So it's not time like you open a Guemara and you study Amar Abai. No, you're actually studying the subject studied up there. And he's telling you the discussion's going up there. Ze'azchut. This is the merit to study with Eliyahu HaNavi. That you get to study what they study up there. You get to study po lemata. Huh? All the tzaddikim. Every midnight, HaKadosh Baruch Hu gathers all the tzaddikim by yeshiva, and they discuss about the subject. And they learn. There's a Guemara in Baba Metzia. The Guemara in Baba Metzia מספרת לנו, is telling us, the one time was a discussion between HaKadosh Baruch Hu and the tzaddikim, and they were not agreeing. Lama, what's the discussion? You say, it's like this. No, it's like this. And then they start to discuss. No, I bring you a proof. No, it's not true what you say. Kacha, the discussion, okay? The Gemara says one time, they were arguing in the Yeshiva Shel Ma'ala about Nega Tzarat, about a plague of Tzarat, leprosy. Kol HaYeshiva, so they're discussing about a certain subject, which means what? Leprosy, like Ben Adam, יש לו אור נורמלי. פתאום, all of a sudden, יוצא לו איזה בועה. He lays like a small pimple, and the hair turns white. השיער השחור הופך לבן. מצורע. בא הכהן, the כהן קם, מסתכל, חביבי, אתה טמא. Out of the camp, 7 days, אני אבוא לראות אותך עוד 7 ימים. 7 days I come to see you. עכשיו, זה לא רק אחד, זה few, כן? Now, this is says in the Torah, פרשת מצורע. זה לא קיים היום, נכון? לא, ברוך השם. פרשת מצורע, שמיני מצורע. Now, they're discussing up there, what will be the הלכה, כן, מצורע זה כמו psoriasis. צרעת. It's like psoriasis. Yes, psoriasis. כי רק הכהן הקדוש ברוך הוא gave the right only to the Kohanim to decide who is pure, הוא בא הכהן, כן? ותיאר אותו, וטימה, They were discussing up there they were discussing what happens, right? If you have a white hair, יש לך שערה לבנה, וצומח על זה הצרעת. או יש לך ספק, you have a doubt. You see a pimple,
but you have some white hair on you. You have some white hair. Now you see the pimple, but you're not sure. האם השערה הייתה שחורה ונהייתה לבנה? The hair was black and became white? Or it was white from the beginning? כל הישיבה, the whole yeshiva says tahor, pure. Since you have a doubt, it's pure. Because you don't know, so it's pure. הקדוש ברוך הוא אומר, הקדוש ברוך הוא says טמא. תאר לך, איך הצדיקים עכשיו, they're discussing, מי מתווכחים? והקדוש ברוך הוא. זה הישיבה של מעלה. This is the yeshiva up there. They're discussing halachot with הקדוש ברוך הוא. So הקדוש ברוך הוא is part of the discussion. So what's the final verdict? The final verdict, there was only one man on earth that knew. His name was Rabbah Bar Nachmani. And they said, in order to have the answer, he must come up. So in other words, he has to die in order to come up to give us the answer. So they sent the angel of death, the Satan, to bring his neshama to decree between them. Yeah. So they tell you, look at the discussion. תסתכל מה כתוב. This is a discussion which is not in the Guemara, not in the Torah. אתה מבין? אבל this is what's going on there. So תאר לך, אליהו הנביא is coming to you. He says, בוא נלמד, let's study. מה אתה רוצה ללמוד? ברכות? ללמוד שבת? No, let's learn what they're learning up there. מה שלומדים שם למעלה, אני אלמד אותך. איזה זכות זה. אשרי מי שראה פניו בחלום והחזיר לו שלום. If you see אליהו הנביא, just the image. ראית image כזה? If you see an image, and you know it's אליהו הנביא, and he says, שלום עליך, כן? עליכם שלום, that's it. נמשיך לדבר על זה כולם לחלומות רעיון. כן. הלוואי. בעזרת השם, if you're dreaming about it, come tell us tomorrow morning. We give you עלייה לתורה. יאללה. says the Guemara. So מה קרה? What happened? הוא קדוש. Elisha was a holy man. משרתו. But his servant, לא קדוש. Why do you touch the woman? Why did you touch the woman? You could stop her, right? דרב בן ישחי, אמר לו, מה אתה עושה? מה אתה נוגע בה? תעזוב אותה. לא. אבל אחר כך, מה קרה לגחזי? נהיה צרעת. הוא והבנים שלו. He became leopard. הוא והבנים שלו, כן? כן. עכשיו אומר לך, אלישע הנביא, הוא קדוש, ואין משרתו קדוש. אומרת הגמרא, ויגש, כן? עובר עלינו תמיד. The Gemara brings another pasuk. היא אמרה לבעלה, שונמית, telling her husband, האיש הזה עובר עלינו תמיד. He's always passing here in the town. He's always passing. הוא תמיד עובר בעיר הזאת. כן? עובר לנו תמיד. אמר רבי יוסי ברבי חנינה, משום רבי אליעזר בן יעקב. כל המארח תלמיד חכם בתוך ביתו ומענהו מנכסיו, מעלהו עליו הכתוב כאילו מקריב תמידים. מה היה במשכן? מה היה במשכן? במשכן היה מזבח, נכון? במזבח היה מזבח, נכון? במשכן. נמחוק פה קצת. Let's erase over here a little bit. מה היה המשכן? כן. היה מזבח, נכון? עכשיו אומרת לך הגמרא, אם אתה מביא הביתה תמיד חכם, נותן לו לאכול, you give him to eat, you give him to drink, מעלה עליו הכתוב, the Torah considers as if you brought a sacrifice על המזבח. עכשיו אין בית מקדש. אין בית, there's no temple now, כן? But the fact שאתה מביא מישהו, איזה רב, איזה תלמיד חכם, תלמיד ישיבה, הבית שלך ואתה נותן לו, you bring him to eat and drink, the Torah considered whatever you gave him to eat and drink is like a korban, it's like you put a korban על המזבח, כן? כאילו שמת על הקורבן על המזבח, and every קורבן, מה היה שופכים על הקורבן? What do you spill on the מזבח also? נזיב שכינה. יין. wine. Okay? And this is קורבן. למה קורבן תמיד? לא קורבן תמיד, קורבן, כאילו הבאת קורבן. לא חייב תמידין, כתוב תמיד. תמידין זה לא תמיד קורבן. לא, עובר עלינו תמיד. עובר עליה, הפסוק עובר. היא אמרה לבעלה, she told her husband. תמידין. בוא נראה. מקריב תמידין, חזק וברוך. לכן היא אמרה תמיד. אז קורבן התמיד. קורבן התמיד. זה זכות, אתה יודע מה זה קורבן התמיד? זה זכות גדולה, it's a big merit. To
to bring the sacrifice and wine. כן, ודאי. אבל אמרנו ששמואל הנביא לא הולך להתארח אצל אף אחד. לא היה הולך. שמואל הנביא לא נכנס. אז הוא לא נותן לאנשים להזדכות. לא רוצה. He doesn't want. ומה יותר טוב? מה יותר טוב? זה מה שאומרת הגמרא. תעשה, יש לך לבחור. You can choose from Elisha הנביא, ואתה יכול לבחור שמואל הנביא. זה מראה על מידת גאווה. לא, חס ושלום. אני לא אומר את זה, אבל זה מראה על מידת גאווה, כאילו בן אדם מזמין אותך אליו הביתה, אתה אומר לו, אני לא בא אליך, לא רוצה ממך כלום. לא, exactly. לא רוצה ליהנות. שונא מתנות, יחיה. אבל זה לא הכוונה לשונא מתנות יחיה, זה לא יש כוונות בזה, כן, יש כוונות בזה, אבל some people do not want to profit from other people. לא רוצה ליהנות שום דבר. כן? למה? אתה עושה טובה למישהו, עכשיו הוא מרגיש, the other person feels, you owe him, אתה חייב לו. אבל זה relationship. אתה מבין? אז פעם קורה משהו ביניכם, one time קורה משהו, what do you say? אני הבאתי אותו הביתה, נתתי לו לאכול, הוא היה בן בית אצלי, ועכשיו תראה, הוא לא אומר לי שלום. אתה מבין מה קורה? ככה, לא נתקחת כלום, אתה תגיד לו, בן בית, לא שום דבר. יש לזה משהו. כן. יש לזה משהו. Each one, the Guemara gives you to choose. הגמרא אומרת, תבחר מה אתה רוצה להיות. You want to be Elisha הנביא? Or you want to be Shmuel? Elisha will go to people, eat and drink by them and everything, but in return, you give them a bracha. כן? שמואל הנביא, no thank you. Why? שמואל הנביא היה judge, הוא היה דיין. דיין cannot profit from everybody. למה? אם אתה בא לדיין, right? That's what they tell you in bed din. If you come to bed din, אומר לך, did we eat together? אתה מכיר אותי, אכלנו ביחד? לך, yeah, אכלנו ברסטורנט. אתה זוכר, רבי, we went to the restaurant. זהו. לך לבית דין אחר, go to another bed. אני לא יכול לדון אותך. אם אתה אוכל איתי, if you eat with me, I cannot judge you. כי זה שוחד. זה שוחד. זה הסיבה. וואו. שופט זה שופט, אותו דבר. פעם היו שופטים, היום זה דיינים. שופט זה היה על כל ישראל. שופט זה על כל ישראל. דיין זה בעיר. מה קורה? שרי אלפים, שרי מאות, שרי 50. אני בא, התקלפו? זה שופט, דיין, שם לו בכיס שלו כסף. הנה כפרה, אני בא. פתאום רואה בכיס שלו. לא, עכשיו, מסיימים עכשיו. אז בשביל זה. עכשיו, ביי. שונא מתנות, יהיה. סנא מה אתה יכול לדעת? יאללה. סייס דה גמרא. כאילו נקריב תמיד. זהו, גמרנו נושא. אנחנו עוברים לנושא אחר. יאללה, מחר. לחיים טובים, שלום. שיהיה לך ברכה והצלחה. אנחנו ממשיכים בשיעור. We continue. ואמר רבי יוסי ברבי חנינא, משום רבי אליעזר בן יעקב, אל יעמוד אדם במקום גבוה ויתפלל, אלא במקום נמוך ויתפלל, שנאמר, ממעמקים קראתיך אדוני. When you stand to do the עמידה, אל תעמוד במקום גבוה, don't stand in a high place. תעמד in a lower place. פעם, in the olden days, especially in the olden synagogues, they would build the synagogue like a theater. כאילו המושבים מתחילים למעלה, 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 ככה, and on the bottom, the תיבה. למה? שנאמר, ממעמקים קראתיך אדוני. I saw synagogues like this. In Montreal, Tetuan, they have synagogues like this, שהיו בונים את הכיסאות ככה למטה, ולמטה היה התיבה. למה? ממעמקים. תעמוד במקום, אל תעמוד במקום גבוה. So you go to a place, ויש במה. Let's say, I don't know, יש במה. For some reason, יש חתונה, משהו, ויש במה. אל תעמוד על הבמה. Don't stand on stage. Don't stand on the stage. Better to stay on the floor. הטבע, זה מעלה? הטבע היום. כן, היום זה כבר, it's different today. But they tell you when you do the עמידה, it's better to stand in a lower place than a higher place. כן? שנאמר מקים קראתיך השם. בעמידה? בעמידה. Just בעמידה. Just for the עמידה. כן? He says, וכתיב, תפילה לעני כי יעטוף. ואמר רבי יוסי בר חנינא משום רבי אליעזר בן יעקב, כל המתפלל, whenever you do the עמידה, צריך שיכוון את רגליו, שנאמר רגליהם ורגל ישרה. When we do the עמידה, we close our feet. סוגרים את הרגליים. למה סוגרים את הרגליים? You have to close it. We're trying to resemble to the angels, to המלאכים. והמלאכים יש להם רק רגל אחת. מלאך אין לו שתי רגליים. One foot. ורגליהם רגל ישרה. One רגל, right? So when we do the עמידה, we're trying to put our feet together to resemble to angels, to have like one foot. As if the 2 feet were one. Understand? So that's why סוגרים את הרגליים בעמידה. You skipped this. Skip, let's go.
שנאמר, קראתי השם, תעניין נמה, אחי, לא יעמוד אדם, לא על גבי כיסא, איפה זה? ועל גבי שם. Oh, sorry, yeah. תניא מאחי, לא יעמוד אדם, לא על גבי כיסא, you cannot stand in a chair when do עמידה, ולא על גבי שפרף, no on a stool, ולא במקום גבוה והתפלל, אלא במקום נמוך והתפלל. You have to pray on a low place, a low point place. Why? לפי שאין גבהות לפני המקום, not to be arrogant, שנאמר ממעמקים קראתיך אדוני, וכתיב תפילה לעני כעטוף. ואמר רבי יוסי ברבי חנינא, משום רבי אליעזר בן יעקב, המתפלל, when you pray, צריך שיכוון את רגליו, you have to put your feet together, שנאמן ורגליהם רגל ישרה. ואמר רבי יוסי, ברבי חנינא, משום רבי אליעזר בן יעקב, מה דכתיב? What does the pasuk in Tehillim means? In the Torah means לא תאכלו על הדם, don't eat on the blood. יש מישהו אוכל על דם, אתה רואה דם אתה נגעל, you get disgusted. מתי שהוא אוכל לפני תהילה זה אדם. אומרת הגמרא, לא תאכלו קודם שתתפללו על דמכם. אל תאכל, don't sit to eat breakfast till you pray on your blood. הוא גם מותר לאכול. יכול להיות, there is exception. Yeah, there's exception. We're going to say. First of all, if you go to take a blood test, אתה לוקח דם, כן? כאילו בדיקת דם, כן? אתה חלש, you're weak. מה אומרים לך? What they tell you? Go take a coffee, go take a Danish, כן? רק להחזיר את the blood should continue circulating. זאת אומרת שהדם נותן לנו כוח. אל תאכלו, don't eat breakfast, עד שתתפללו. First you have to pray for your blood, which means pray Hashem and then eat. You cannot eat breakfast before praying. Now, depends. If you cannot pray, some people cannot pray in the morning, הם לא לוקחים קפה. אז יש levels. They tell you coffee, no milk, no sugar. זה level 1. Okay, coffee with sugar, בסדר? About water. Okay, coffee and sugar and milk, no choice. How about water? Water it's okay. Because water does not... אבל יש אנשים בלי קפה, they cannot pray. Water is healthy when you wake up for your body. Okay, that's good. But if you cannot, that's only if you Not can... pressure. Yeah, but if it's not, you cannot pray, or you have a physical condition. אם אתה חולה, אם אתה לא מרגיש טוב, אתה לא יכול להתפלל, אין לך כוונה, and you must have your coffee in the morning, right? You go in the morning, you see in Starbucks, you see people standing... line. כאילו לא יכול להתחיל לעבוד, he cannot start working עד שיקח סטארבק. אתה לא יכול לעשות קופי בבית שלך, אתה שותה את הקפה, מגעיל. כן? אבל some people, זה mental, זה פה. זה לא פה, זה פה. אתה מבין? I have a question. יאללה, תגיד. We have to put the 2 feet together to resemble angels. Yes. Why do we have to resemble angels? Because angels are pure, angels they do רצון השם. They didn't receive the Torah. Right. They don't have to pray like we do. They don't even have parents. We have parents on the Okay. So why do we have to resemble? Because you for sure agree the angels more holy than men. Men can be holy, but angels for sure are holy, right? So you try to resemble to their qualities. Huh? We have a choice to be holy. Okay. We don't have a choice. So you have powers maybe that angels don't have, but for sure, always you try to copy what's good by another person, even if he's not your level. Right? Even if he's not your level, mikol melameda iskalti. I can learn from everybody. From angels, I can learn kedusha. I can learn from angels. They're doing ratzon Hashem, even though they don't have a will, right? But they do ratzon Hashem. And sometimes angels can say no, right? But they don't. They want to do ratzon Hashem. They want to do only מה שהשם רוצה. נכון? אנחנו רוצים להיות כמוהם. So if angels stand in front of, when they come, Hashem talk to them, מדבר איתם, הם עומדים רגל ישרה. When we talk to Hashem, we stand like 1 foot, right? We're trying to do the same. And over here, the Guemara, as we continue, the Guemara says, אל תאכלו עד שפני אדם, כן? למה? משום, אמר רבי יצחק, אמר רבי יוחנן, אמר רבי יוסי בר חנינא, משום רבי אליעזר יעקב, כל האוכל ושותה, if you sit and eat breakfast, ואחר כך מתפלל, and then you go תתפלל שחרית, כן? עליו הכתוב אומר, ואותי השלחת אחרי גביך, אל תקחי גביך אלא גוייך, אל תקחי גביך אלא גאיך. כשאתה אוכל אתה מרגיש טוב. You eat, you feel good. When you feel good, מקבל גאווה. You become arrogant. איך אתה תבוא להתפלל?
אתה בא מתפלל לשם, אתה כולך, כאילו אני בסדר, אני I'm strong. כשאתה אין לך כוח, תסתכל, בן אדם מתפלל בתענית, בן אדם מתפלל בכל השנה. When you pray, when you're fasting, you're like, wow, tired, yeah, you know, you're weak. ככה אתה צריך להתפלל לשם. כן, you're like... What about if you're time restrained? For work, for if you're going to catch a flight? Okay. Are there exceptions? Exceptions, yeah. Oh, you better, so pray before, and then eat. Like when the kids are around and you don't have time to pray because you're taking care of the kids and you have to run to work, so it's easier to eat first while you feed the kids. Okay, so this is already out of the ordinary situations, okay? But as a general rule, first you pray and then you eat. If there is exception, physical conditions, any condition, right? Or any situation which takes you out of the ordinary, right? Let's finish off the Guemara over here. Amar, Akore, Mikan Vaelach lo ifsid. You remember, now the Guemara, we have few lines to finish the Guemara to the next Mishnah. The Guemara is taking us back now. לוקחת אותנו חזרה למשנה. מה כתוב במשנה? What does the Mishnah say? If you miss the time of Shema, in the morning you have 3 hours to say Shema. From sunrise you have 3 hours to say Shema. If you miss the time of Shema, כן? לא הפסיד. You didn't lose. You get sachar, you get rewarded as somebody who read the Torah. But it's not, means there is a time to read Shema. Yeah. Now, if you miss this time, let's say, this morning, let's say 9:30. That's an example. This morning, you look at the calendar, you have to read Shema by 9:30. Comes 10 o'clock, ולא קראת Shema. 10 o'clock, you started with Tefillah, Shema, לא הפסיד, you didn't lose anything. You're getting rewarded for that, from Hashem. Hashem is rewarding you as if somebody read a passage of the Torah. Shema is where is written? Parashat Devarim, Parashat Bamidbar. So, but, אבל, אתה לא מקבל שכר על קריאת Shema. You're not getting rewarded for קריאת Shema because you passed the time. The difference is very big. It's very big difference. But you get a reward. Exactly. You get it. Now. Huh? No, it doesn't matter of minyan. You always have to respect the time of Shema. Right? So now, for example, so אם אתה קם מאוחר, if you're getting up late, for some reason, לא הרגשת טוב, it didn't feel good, and you look at your clock, it's 9:25, and you know Shema is 9:30. You could wash your hands, say Shema, and if you don't feel good, you go back to sleep. At least you caught Shema on time. אתה מבין? תפסת את Shema. That's why in Shabbat we tell everybody, say Shema before you come to the synagogue. תגיד Shema בבית. למה? Maybe when the Chazan is going to get to Shema, maybe, it's not for sure, but maybe when the Chazan is going to get to Shema, it's going to be already over the time of Shema. So at least you read Shema on its time, בבית שלך, and then you come to the בית הכנסת, ואתה עושה קורבנות, הודו, מזמורים, get to Shema. Even if you passed it, it's okay. You read it in the house on time. Sometimes they do it in the synagogue, לזכות את הרבים גם כן. This Shema that you're speaking about, you don't have to use tzitzit. No. So how come it's so important to use tzitzit if the big mitzvah of doing Shema before the time doesn't require tzitzit? Because the mitzvah of Shema is by itself. We use tzitzit because we speak about it, but it's not an obligation. Okay, so once we're wearing the tzitzit, we'll take the four corners, v'elachem letzitzit, v'zitzit, uritem oto, okay. But even if you don't have tzitzit, you do have to say Shema, right? You do have to say Shema. Let's finish off over here. It says over here, Amar Rav Chizda, Amar Rav Rukva, ובלבד שלא יאמר יוצר אור. מטבעי הקורא מכאן ואילך לא הפסיד, כאדם שקורא בתורה, אבל מברך ושתיים לפניה ואחת לאחריה, תשופתא דרב חיסדא תשופתא. Comes Rav Chizda, Mar Ukva, he says, אם אתה איחרת את השמה, if you're late for Shema, don't say the bracha of יוצר אור. ברוך אתה השם מלך העולם, יוצר אור, ובורא חושך, עושה שלום, ובורא את הכל. He says, if you late in Shema, you get rewarded for reading the Torah, don't say יוצר אור. Comes the Guemara, he says, מה פתאום? למה לא? The brachot is not, you can say the brachot, okay? The Guemara says, tshuvta, it's a question. Ika de Amri, some say like this, Amar Rav Chizda, Amar Maukva, Mai lo ifsid, what does it mean he didn't lose it? Shelo ifsid berachot, he didn't lose the brachot. The brachot he can still say. Tanya nami achi, akore mikam vailach lo ifsid,
כאדם שקורא בתורה, אבל מברך הוא 2 לפניה ו1 לאחריה. So, you can still say the Berakhot. You can still say the blessings of Shema, right? And when you read the, how do you call this? When you read late, you can still say the Berakhot. Amar Rabbi Mani, Gadol הקורא קריאה בשמה בעונתה. If you read Shema on its time, it's much greater. יותר מהעוסק בתורה. זה יותר מלעסוק בתורה. Usually we say, אין כמו תלמוד תורה. תלמוד תורה כנגד כולם. Studying Torah is the... But you should know, when it's time of Shema, it surpasses the mitzvah of studying Torah. Wow. Shema בזמנה overcomes the study of Torah. זה יותר מתורה אפילו, זה יותר. כי שמה בזמנה זה יותר. בזמנה. כן. מדברים על הבוקר. על הבוקר, ודאי. כן, בלילה כל הלילה. The night, you have the whole night. So which one do we follow? So normally you follow the Magen Avraham, which is the first opinion, and then you have the Gra, which is the second opinion. But if you catch the second one, you're okay still. Okay? בדקתני. הקורא מכאן ואילך, if you read after its time, לא הפסיד, you don't lose, כאדם הקורא בתורה. It's like if you're reading a Torah, when you say, כמו כשאדם קורא בתורה, כמו, it's like, מה זה אומר? מכלל דקורא בעונתה עדיף. מה הראיה? What's the proof? If you read Shema in its time, it's greater than studying Torah, because they tell you, if you read Shema after time, it's like if you're reading the Torah. It's like. So what does it mean? If I would have read it on time, it would be more than reading the Torah. So to tell you how much you have to be careful to read Shema on its time. Baruch Adonai le'olam. Amen ve'amen.